קרי פועל בימים אלו בשיתוף משרדי הממשלה לטובת הסדרה וחידוד הגדרת תוכן ההנחיה המקצועית לקמ"טים לקציני המטה. אדגיש כי כיום אין משימה נפגעת מיחסים כאלה ואחרים בין המינהל האזרחי למשרדי הממשלה, כמו גם השירות לתושבי האזור. אבהיר שתוכניות העבודה של הקמ"טים, קציני המטה, כל אחד בתחומו, מאושרות על ידי המינהל האזרחי ומשרדי הממשלה כאחד. המינהל האזרחי ומשרדי הממשלה מקיימים מפגשים עיתיים בין גורמי המקצוע באופן שוטף למטרת שיתוף פעולה ותיאום, לרבות קידום פרויקטים משותפים ותקצובם באזור יהודה ושומרון. דוגמה למשל שנעשית עכשיו, תוכנית אב לתחבורה יחד עם משרד התחבורה. היחידה לתיאום פעולות הממשלה בשטחים והמינהל האזרחי ימשיכו לבצע את משימתם במקצועיות ובשקיפות, תוך יישום מדיניות הדרג המדיני באזור יהודה ושומרון ובקעת הירדן, ויוסיפו לפעול לשיפור מרקם החיים של תושבי אזור זה באמצעות כלל המשאבים העומדים לרשותם. והערה נוספת, לפעמים חסר כוח אדם במינהל האזרחי. לפעמים השירות לא יכול להיות מושלם כי חסר כוח אדם. איפה אני רואה את זה? עכשיו בפעולה שאנחנו עושים לאשר כחוק, לפי תקנת השוק, 2,000 בתים, נדרש כוח אדם, תכנוני, משפטי, ויש מחסור. אז יש פעמים... זה אפילו לא מתחיל. ביהודה ושומרון חיים היום למעלה מחצי מיליון אזרחים ישראלים. אבל תקציבו, לא אתם שרים משרד הביטחון. זה לא מתחיל. לפר חצי מיליון. מה אתה רוצה מהתושב בנתן או בקדומים? כידוע לך, חבר הכנסת סמוטריץ', אנחנו עובדים על האפשרות שתהיה פה יציבות תקציבית עבור 2020. זמן כנסת, ברוכים הבאים, כאן ממשכן הכנסת, שלום ליונתן דובו. אהלן יערה זר, מה המצב? מה נשמע? איזה כיף, אחלה יום להיות בכנסת היום, יש הרבה אקשן, אנרגיות חיוביות. אילי, מה זה כל הריבים האלה במליאה? זה המליאה, זה יום סטנדרטי בכנסת. זה יום סטנדרטי או שאנחנו לקראת בחירות? לדעתי, ברגע שהתקציב הולך ידחו לנובמבר, לדעתי אנחנו, יש לנו מספיק זמן עד אז, לגל השני והשלישי שעוד יגיע לנו, ונראה, כל זה משחקים פוליטיים כרגע בשביל לנסות לייצר כמה שיותר. אז אני אגיד לך במה אנחנו כן נעסוק היום. נעסוק כמובן באימות בין ראש הממשלה נתניהו לבין יאיר לפיד במליאה, יושב ראש האופוזיציה, כן, יאיר לפיד. מלא עקיצות הדדיות. הרבה עקיצות, אנחנו נראה בלוקים נרחבים מהאימות הזה. אנחנו נעסוק גם, אנחנו ניגע בנחל האסי, נושא סופר חשוב, לא נניח לו, יש שם פשרה שם אבל. אין שום פשרה, אנחנו נדבר על זה. דובוב, ניסיון יפה. אני רציתי... אנחנו נדבר על הפשרה. הייתי בטוח שנעשה משם שידור, מנהר האסי כבר, אני כבר הייתי... לא פוסלת. יש לי פה בגד ים כאילו בתוך הזה. לגבי נחל האסי, אתמול היה שם חבר הכנסת ארבל. אנחנו נדבר איתו, אני נדבר איתו בהרחבה על העניין הזה, יש שם סיפור ענק. אנחנו נדבר גם על הסרטונים שפורסמו על ההתעללות בילדים. אתה ראית את הדבר הזה? ברמלה. מזעזע. כן, זה סוג כן. של קרמל מעודה 2, אם לא יותר חמור מזה. אופיר כץ התראיין פה, חבר הכנסת כץ התראיין פה לפני משהו כמו שבועיים, ואמר שניסנקורן מקשה על העברת החוק, שבעצם מחייב את בית המשפט להפסיק עם עבודות שירות ולתת מאסר במידה ויש התעללות. היום הוא התראיין אלינו שוב, הוא יספר לנו אם יש התקדמות. ביום שהוא התראיין, אגב, גם ראש הממשלה תמך בהצעה שלו, ביקש לקדם אותה, אנחנו נשאל אותו היום אם משהו יתקדם. רמז, לדעתי, לא הרבה, אבל אנחנו נדבר איתו ונרחיב בנושא. נהיה גם עם עוד אנשים, נכון? עם שרים. מעניין, יהיה שרים, יהיו חברי כנסת, כן, יש לנו תוכנית מעניינת לפנינו. אתה רוצה שנתחיל עם... בוא, תן לי ככה, תובנה. את יודעת מה? פותחים את היום, תובנה. אני אגיד לכם, תובנה עיקרית היא שמה שרואים בטלוויזיה שם עכשיו בכנסת, הריבים, היה היום עימות הרי יאיר לפיד, ביבי, היה חרדים, ישראל ביתנו. ומה שאנחנו רואים שם בעצם, שהכל כנראה מתנהל מי מנוחות. זה המי מנוחות של הכנסת, העריבים האלה שכל אחד רוצה לבוא ולהגיד את שלו. החוק שיאיר לפיד הרי נפל, החוק שנאשם בפלילים לא יכול לקיים כראש ממשלה. נכון, נפל. נפל. וזה באופן לא מפתיע, זה היה צפוי. כן, כי זה גם אופוזיציה. אגב, בוא נאחל החלמה מהירה לשר הביטחון בנימין גנץ, עבר היום ניתוח בגב. ראית את התמונה היפה שלו? נאחל לו החלמה מהירה, כן, תמונה מאוד יפה, הוא פרסם היום. כן, אגב, מי לא בירך את גנץ? נינחש. כן.
האם זה קשור לשותפו לשעבר? כן. האם זה בוגי או יאיר לפיד? אני לא יודעת לגבי בוגי, יכול להיות, אבל לפיד בוודאות לא. אני לא יודעת לגבי בוגי. ראש הממשלה, ראש הממשלה איחלו וליברמן וכולם איחלו לו החלמה מהירה ובאמת שיעבור את הניתוח בבריאות, כולנו מאחלים לטוב. יאיר לפיד נמנע. הוא נמנע מלעשות כאלה דברים, אבל נראה שאדם הרע שזורם שם, כן. לא בדיוק האידיליה הזאת, זה קצת עובר את גבולות אדם הטוב. כן. כי אני מסתכל על זה כל שנייה. הם כמו השתיינים קטנים, לא מוכנים לדבר אחד עם השני, לא זה. בואו, חבר'ה, נכון, היה כאן מהלך פוליטי, לא נחמד, לא נעים, אבל בואו, לא צריך עכשיו לבנות עכשיו את כל ככה ה... ככה זה, זה פוליטיקה, כשלוקחים את זה אישי, זה נראה ככה. בואו נראה את... בואו נפתח בוא נראה, מה שנקרא. בואו נראה את ביבי ויאיר לפיד. ראש הממשלה נתניהו, נגיד שזה הקטע שהיה לקראת הסוף, ראש הממשלה נתניהו עלה להגיב ללפיד, והוא מתייחס לאביו, שר המשפטים טומי לפיד, זכרונו לברכה, בואו נראה את הקטע. אני מצטט מידיעה בעיתון הארץ בשישי לחמישי 2004, בא מצוטט שר המשפטים אז באומרו, הצעת החוק הזאת היא אנטי-דמוקרטית בעליל ומסכנת את שלטון החוק בישראל, והיא נועדה לנצל קוניונקטורה פוליטית רגעית. בדקתי בדברי הכנסת והציטוט המדויק הוא, זהו חוק אנטי-דמוקרטי באופן קיצוני ביותר, מתאים רק למפלגות שמאל וימין מן הסוג הדיקטטורי. כן, לא הייתי הראשון לומר זאת על הצעת החוק שלך, יאיר לפיד. מי שאמר את זה ראשון, זה אביך, זיכרונו לברכה. אם אתה כבר רוצה לדבר על אבא שלי, אגב, נהוג לומר זכרו לברכה כשנדבר מישהו שנפטר. אז אני אגיד לך משהו על אבא שלי, לאור דבריך הנכוחים. זה היה חוק אחר. ציטוט של אביך זכרו לברכה, אל תיגע בכסף. Do not touch the money. ואם היית מקשיב לו, לא היית היום עומד למשפט בשלושה תיקים פליליים חמורים. חבל שלא הקשבת לאביך בתשומת לב, אדוני ראש הממשלה. אתה כל הזמן מתחזה. בלי תעודת בגרות, בלי תואר ראשון, ניסית להשיג פייק דוקטורט. נסוגות מזה כשנחשפת, דוקטור לפיד. ואתה מתחזה גם להיות דמוקרטו. אבל אתה דמוקטטו, עם חוקה שכתבת לעצמך, עם חברי מפלגה שרק אתה בוחר, עם מינוי קבע בראש יש עתיד, עד קץ כל הדורות. אתה פייק דמוקרטיה. דוקטור לפיד ומיסטר דיקטטורה. טוב, אלה הדברים. היה, אנחנו, ההצגה הכי טובה בעיר. אנחנו נראה, בגלל שזה קטע ארוך, אנחנו נראה את זה בשעה השנייה, קטע ארוך של כל הדיון על הנושא הזה שהיה היום. בעצם, דיברנו על זה אתמול, ראש הממשלה, הצעת חוק שנאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה. זה מאוד קשה, כי יש... מה שנקרא בשפתנו חוק פרסונלי. דברים נוספים שנאמרו ככה במליאה, ראש הממשלה אמר ללפיד, ההתנשאות שלכם על מצביע הימין והליכוד בלתי נסלחת. הוא גם דיבר על כך שאין לו תעודת בגרות ואין לו תואר ראשון וכולי, ואז הוא קורא לו דוקטור לפיד. ואומר לו, אתה מתחזה לדמוקרטו, אבל אתה דיקטטור עם חוקה שכתבת לעצמך ומינוי אנשים שלך לרשימה, ועוד ועוד, אנחנו נראה הכל. אבל הקיצה הכי יפה של ביבי, כן. בעצם שהוא לוקח בדבריו של טומי לפיד, של אבא של כן. יאיר לפיד, ואומר לו שהנה, בדיוק כזה חוק שעלה, כן. אבא שלך אמר שזה לא דמוקרטי וזה עלול לדרדר את המדינה, ודווקא אתה, הבן, מעלה את זה ככה לסדר היום. אבל תראה, מעבר ל... אתה יודע, מה אנחנו מקבלים בראייה הפוליטית? למה המאבקים האלה בין נתניהו לבין לפיד? ובתיאוריה שלי אני אומרת לך... זה משרת את שניהם. כן, נתניהו רוצה להגדיר את לפיד כראש המחנה. זה טוב לו שלפיד יהיה ראש המחנה, כי לפיד הוא לא אדם אהוב, בוא נגיד, בכלל הציבור הישראלי, יש לו את האלקטורט שלו. אבל יש לו גם הרבה איבה, גם אצל החרדים, גם במחנה הימין. ולכן, התיוג הזה נוח. אני חושבת שאם תהיה קונסולציה כלשהי, שבה, אני אתן לך דוגמה, לא יודע מה, יהיה בחירות עכשיו, יש עתיד משיגים 19 מנדטים, ימינה משיגים 19 מנדטים, האם התורה שימינה ו... אני יודעת לך סקרים נגיד מאתמול, בסדר? טוב, בסדר. נזרור, בואי, נעשה היפותטי. בסדר, קדימה. האם הם ילכו ביחד ועם החרדים? האם יש סיכוי באופן כללי שבנט ולפיד הולכים ביחד? התשובה שלי היא כן. למה? כי זה היה בעבר, וזה יכול לקרות גם עכשיו. כן, אבל זה לא רק שביבי ראש ממשלה.
אני חושב שכל מה שיאיר לפיד עושה פה... עובדה שבנט לא רוצה להציר, ועובדה שמתן קרנה התראיין בערוץ 20 ולא רוצה להגיד את הדברים. עובדה? אני אגיד לך משהו, אני מסתכל על כל מה שקרה היום גם עם ביבי וגם עם יאיר לפיד. קודם כל זה באמת משרת את שני הצדדים, לשניהם זה טוב שכל אחד רב עם השני, וכל אחד מחזק את המחנה שלו. ביבי באמת רוצה למצב את יאיר לפיד כראש הכנופיה מבלפור שמפגינים בחוץ, כמו שיאיר לפיד רוצה לצייר את ביבי כמושחד מבלפור. וזה טוב, אגב, כי כל אחד שומע, כל הצדדים פה שומעים את מה שהם רוצים לשמוע, אוקיי? אף אחד לא חשב שהחוק הזה הרי יעבור ושנשאר בפנים לא יוכל לקיים כראש ממשלה. מיוחד שזה מאוד מאוד פרסונלי, ויאיר לפיד מנסה לאתגר, פעם ראשונה לדעתי שהוא באמת מאתגר כמו שצריך את הממשלה, ו... הוא לא מאתגר את הממשלה. פעם ראשונה שהוא מאתגר את השיח. החוקים שלו נופלים מהר מאוד, כחול לבן נעדרו מהמליאה. בסדר, הוא אופוזיציה. נכון, בסדר, זה התפקיד של אופוזיציה, אבל... אופוזיציונר נחמד. כרגע, אני מצפה מיושב ראש האופוזיציה להיות קצת יותר נוכח, קצת יותר תקיף. כל פעם שיש עימות כזה בין לפיד לנתניהו, לגנץ נופל עוד מנדט מהכיס. וזו הבעיה של גנץ. אתה רוצה, אתה מוכן לעימות הבא? יאללה, עוד עימותים. קדימה, חבר הכנסת בוסו מול חבר הכנסת קושניר. בוא נראה. נתניהו דוהר לבחירות. המפלגות החרדיות כמובן מתנגדות כי לא יכולות לממש את הכסף שהובטח להם לישיבות במסגרת הסכמים קואליציוניים. אז מה עושה ראש הממשלה? מציע שוחד בסכום של 400 מיליון שקלים לישיבות תמורת אי התנגדות של גפני, דרי וליצמן להליכה לבחירות. אתה משקר את הציבור. זה הכסף שמגיע להם בזכות ולא בחסד, ואתה עושה טובות. אתם רואים שגידול טבעי זה מתנה, זה מענק. למה אתה מצייר את זה ככה? גם כשדיברת על בחורי שקוד ידעת ששקר, אתם לא חוזרים אחר. אתם מדהים את הציבור פעם אחר פעם. אוקיי, תודה חבר. כן, טוב, מה קורה בכנסת? הם כל הזמן רבים, ישראל ביתנו עם החרדים, עכשיו הם מדברים על שוחד בחירות. נראה שאני אגיד לך מה. כל אחד מחפש את ה... כל הזמן ישראל ביתנו שם את זה במטרה לדעתי, להטריל את החבר'ה החרדים, וכל פעם שברה זה היה עם בחורי הישיבות שמגיעים, והיה עימות מאוד קולני, עם חבר הכנסת אבידר, אם אני אותו אלי אבידר. כן. ועכשיו קושניר, שהוא לא מפתיע, כי קושניר ידוע בדעותיו האנטי-דתיות, שזה לא מפתיע שהוא גם במפלגה, שהיא סוג של אנטי-דתית. אבל לי הכי הפריע, אני אגיד לך משהו, הכותרת של הדיון הזה. כי הכותרת של הדיון הייתה ועדת חקירה על תקצוב הישיבות כלי פוליטי. עכשיו, חלס עם הדבר הזה, כי אני לא רואה שוועדת חקירה על תקצוב המל"ג, אוקיי? או שאני לא רואה ועדת חקירה על כל מיני תקציבים, שגם כל מיני תקציבים פוליטיים. כן. די לנגח את החרדים על הישיבות. אבל זה המשחק. כן, אבל זה משחק שהוא קצת יוצא, כל מה שאתה מכירה שזאב, זאב, זאב, בסוף זה... כן. חלס, זה כל כך שנות ה-90 ניכנס בחרדים, אז זה שהישיבות שלהם מוצצים את הכסף. זה לא נכון. גם להם מגיע חלק מההוגה, הם אזרחים פה בדיוק כמוני וכמוך. כן. והניסיון של ישראל ביתנו כל מה להצמד דווקא לדבר הזה, טוב. זה לא מציף להם יותר מדי מנדטים. בוא נראה את תגובתו של סגן השר יצחק כהן במליאה היום. אתה עדיין עולה חדש, אתה עדיין מפטר רוסי כבד, אתה עדיין בא מהתרבות שחינכו אותך לאנטישמיות. תירגע, תירגע, אתה כבר בארץ ישראל, שירת בצהל, היית מנכ״ל. תירגע, תתנתק מהמקור של ים איפה שהגעת. אל תיתן נאומים אנטישמיים, תשתחרר מזה. תשתחרר, תשתחרר. תשתחרר. מה זה ילדים עושים אלה, אתה לא מתבייש? ואיזה חינוך? טוב, אנחנו עוד נמשיך לראות את מלחמות היהודים האלה. לצערי, אני לא מתרגש מזה, אני כן, אני לא אוהבת את זה, יוצא משם, כמו שאומר סגן השר, אנטישמיות של ממש. אני אומרת את זה גם לחברי כנסת שמתראיינים אצלנו. זה מתחברת את זה גם לקריקטורה של בידרמן לפני שבוע, ועוד אמירות של גם קושניר וגם אלי אבידר. אני לא מתחברת לזה, זה גובל באנטישמיות, וזה חבל במדינה היהודית שככה זה מתנהל. תפסיקו להפוך את החרדים, את החברה החרדית לכלי ניגוח, זה פשוט... זה לא מקובל. נכון, ומזל טוב לחבר הכנסת אורי לבוסו, שהוא הפך לסבא. לסבא. סבא. צעיר מאוד, אבל סבא. כן, הוא באמת צעיר. כן. הייתי לפני שנה נראה לי בחתונה של הבן שלו, וכבר זה... אתה רוצה להגיד מילה על אסי? כן. כי אמרת לי פשרה. מה זה פשרה? מי שלא מכיר, נחל אסי, נחל אסי, עובר בעמק הקיבוצים שם, כן. נחל קיבוצים והכל, וניר דוד, אני ניסיתי כמה פעמים מקצת שם, חסמו ניסית? אותי בכניסה. מה אתה אומר? כן, שמי, זה אחלה מעיין, אחלה נחל. אז צריך להגיד, נחל יפהפה, נמצא בתוך ניר דוד, מעל קילומטר בתוך ניר דוד שהוא זורם. הקיבוץ בנה לו בשני הצדדים. נכון. ובעצם קמה תנועה שקוראת לה משחררים את האסי, שאחרי אגב, שנים. אגב, היא לא חדשה. כל הזמן יש כן. אנשים חדשים, ועכשיו זה לא הגיוני, כי זה מים זה, יש חוק שכל מים, משאב ציבורי, שאסור לחסום את הגישה אליו. כן. ולמקד זה צורך ביטחוני. ואחר שבדקתי, ניר דוד, היא לא מתקן של המוסד. כן, עכשיו מה קורה? יוצא אתמול כותרות.
בשורה משמחת למטיילים, הגענו להסכמה, הגענו לפשרה. בלוף, חברים, בלוף. שום פשרה ושום הסכמה. הרי... אני אסביר לך. רגע, דובר. תסבירי מה הפשרה, אבל הפשרה של יש חלק מהנחל שנפתח. יופי. עכשיו אני אתן לך את, את הפרטים. מתוך מעל קילומטר של נחל זורם, הקצו 100-150 מטר לאנשים מבחוץ. זה דבר ראשון, כאילו, עכשיו, מה זה הקצו? זה לא שלכם, זה אף פעם לא היה שלכם, אתם לקחתם את זה אליכם, תשחררו את זה לציבור. עכשיו רגע, בוא ניכנס לפרטים. לפני 4 שנים הוגשה תביעה אזרחית נגד קיבוץ ניר דוד. בתביעה האזרחית הוחלט שקיבוץ ניר דוד ישחרר לציבור בין 100 ל-150 מטר. לפני 4 שנים, מה עשו קיבוץ ניר דוד? שום דבר, נאדה. לפי אותה תביעה, אם הם לא עושים משהו תוך 4 שנים, יש אפשרות להגיש תובנה נוספת. מה עשו 4 שנים? כלום. ולכן היום הם התעוררו, הלכו לראש עיריית בית שאן ואמרו, הנה הגענו לפשרה. מה, המאבק שהיה להסיע הוא לא... הם פשוט מקיימים את החלטת בית המשפט, זה קשקוש, זה בלוף, זה פייק ניוז, והם פשוט משקרים גם לציבור, גם לתקשורת. הם לקחו משרד יחסי ציבור, והוא משווק להם את הכותרות לכל העיתונאים, והעיתונאים כותבים מה שנותנים להם במשרדי הפרסום. אני רוצה לשאול אותך משהו, הרי יש לנו כאן את הנחל האסי, שאני מאוד מבין בו, אני גם רוצה לטבול שם, פעם אחת צריך להתפלח לקיבוץ, ומאז רדפו אחרי שני אופנועים. אגב, זה לא להתפלח, מותר לך, אבל בסדר. נכון, אבל בסדר, בוא נגיד כך. ונחל האסי, שהוא נחל מדהים, הם השקיעו בו, מי שלפני זה היה, הם אומרים לך, חברי קיבוץ, אנחנו השקענו בו, היה כאן ביצה, ומה לעשות, גם משני הצדדים של הנחל גרים אנשים. אוקיי. אז מה הפתרון שלך? בוא נגיד, זה מצד נתון. להרוס את זה? א', מה זה השקענו בו? מה זה השקענו בו? הם עושים כסף על הנחל הזה, הצימרים שם, האקסטרים שהם עושים שם, הם מוכרים שם אוכל, הכל, הם עושים כסף על גבי הנחל הזה. אז שאף אחד לא יספר לנו. עכשיו הם אומרים, אנחנו לא רוצים שכל אחד ייכנס וילכלך את הנחל. אבל להביא רואי חברה ולהביא אנשים לצימרים את כל מה שהם מכנים הפרחחים, זה הם כן עושים. אז כלומר... עד כמה את רואה את זה כישראל השנייה מול ישראל הראשונה? הרבה ישראל הראשונה. זה הארדקור ישראל הראשונה מול ישראל השנייה. אבל העניין הוא ש... כשמשלמים להם 1,000 שקל ללילה או יותר, אז אין בעיה שאנשים ייכנסו. שלא משלמים להם, חברים, תישארו בחוץ. תאר לך, תאר אבל לך... אבל הנה, הגיעו שנייה, לפשרה, אבל הגיעו שנייה, לפשרה. שנייה, יונתן, שנייה, אני אסיים. תאר לך שהיו באים אנשי בית שאן, סוגרים את הכניסה לנחל חרוד, שהוא המשך בעצם, הוא אחד מהשפחים של האסי, זה נחל חרוד. תאר לך שהיו סוגרים ואומרים, אין אסי, אין נחל חרוד. איך היו מתנהגים הקיבוצניקים עכשיו? למה היום נחל חרוד, המים שם הרבה פחות טובים ממה שהיה בעבר? כי הם לקחו את כל המים, לא בכל הדגים שלהם. כי האסי, בדיוק, העבירו את המים, העבירו את המים לבריכות הדגים. נחל חרוד מקבל מבריכות הדגים של האסי את המים. רק שתבין את האליטיזם, את החוצפה של האנשים האלה, שכל הזמן טוענים שגנבו להם את המדינה, ותראה איך הם מתנהגים. זה לגבי האסי. ואנחנו נמשיך לעסוק בזה. נמשיך לעסוק בזה, ואגב... רק תוציא אותנו לפרסומות. טוב, אנחנו רוצים פרסומות, שערו איתנו. פרסומות. חזרנו. כן, שלום. השר יובל שטייניץ. שר האנרגיה ליכוד, נכון, אתה בשידור. מה העניינים? בסדר, אני איך האווירה כאן במשכן? אני משתדל להכניס אנרגיות טובות וחיוביות כשר האנרגיה גם אנרגיה. למשכן. ברור, כן. ברור. טוב, בוא נדבר על ההכרזה שלך אתמול, נכון, עצירה של הקמה של 4 תחנות כוח, מה עומד מאחורי הדבר הזה? תראי, זו תוכנית שהתחלתי, בעצם הכרזתי עליה לפני שנה, קצת יותר משנה, הכרזתי שאני אנסה להגיע, אבל זה מחייב בדיקה רצינית, ל-30% חשמל מהשמש. 30% חשמל מהשמש, דרך אגב, זה עכשיו בצהריים, 100% כל החשמל מהשמש, שהשמש זורחת, רק כן. היא לא זורחת כל היום. כן. וגם לפעמים בחורף לא רואים אותה. וזה יביא את ישראל למקום ראשון בעולם באנרגיה סולארית. ראשון. בחשמל, ראשון בעולם. היום אנחנו מקום שני. רגע, אני יוצאת אותך, השר שטייניץ. לא ראיתי את הכותרות, לא ראיתי את ה... מה לעשות? מה לעשות? תסביר לי. אני אגיד לך עוד יותר. לא רק שכבר אנחנו במקום השני. כן. תוך 5 שנים הגענו כמעט מאפס למקום השני בעולם באנרגיה מהשמש, בעוד 10 שנים, לפי התוכנית הזאת, נהיה מקום ראשון בעולם, עם 30% חשמל מהשמש, זה אומר בצהריים שהשמש זורחת 100% מהחשמל בישראל מהשמש. אבל ההישג היותר חשוב, כן. שב10 שנים, מ-2015, שמוניתי לשר אנרגיה, עד 2025, מאחר שאני מפסיק את השימוש בפחם וגם בסולר, זה יהיה רק גז טבעי ושמש,
אנחנו מורידים... זה מטורף. אני אומרת לצופים, זה אין מפחמות, כלומר... התחנות... מאות אנשים שמתים בשנה מסיפור של המפחמות, זה נעלם הסיפור הזה. התחנות הכוח הפחמיות הענקיות בחדרה ואשקלון, נסגרות, מפסיקות להשתמש בפחם. כן. זה היה גורם זיהום מספר אחת במדינת ישראל. תוך 10 שנים אנחנו מורידים במשק האנרגיה, ב-25 תחנות הכוח ברחבי הארץ, את זיהום אוויר, את יודעת בכמה? בכמה. לא ב-5% ולא ב-10. כן. ביותר מ-90%. אנחנו כבר הורדנו יותר מ-50% מ-2015 עד היום, ועד 2025 נגיע להפחתה של יותר מ-90% מזיהום האוויר שאנחנו נושמים. ובאמת, בכנס האקלים במדריד, כולם שיבחו את ישראל על המהלכים המדהימים שאנחנו עושים בהפסקת כן. השימוש בפחם ובהורדת זיהום האוויר. כאן התקשורת משום מה, לא שלא סיכרו את זה, אבל בקטן, בקטן. עכשיו, אני, מה אני, הודעתי השבוע רגע, אבל אני, מאחר שהתחלת בשבוע... בגלל שעסקתי בסיפור של הגז כל כך הרבה, ואני זוכרת גם את הנתונים, אתה יודע, גם לגבי... טוב, תכף אני אספר לך סיפור גם לצופים. כן, תמשיך. רגע, אבל רק לגבי השאלה שלך, כן. אז מה קרה? לפני שנה וחצי הכרזתי על החזון הזה, אבל חזון מחייב בדיקה רצינית. אנחנו לא פופוליסטים ולא שרלטנים, אנחנו לא מודיעים על דברים באופן סופי, לפני שאנחנו בודקים עד הסוף. אז אתמול, המנכ״ל שלי הודיע בשמי שאנחנו מבטלים את התוכניות לבניית 4 תחנות כוח עצומות ליד בית שען, אחת ליד בית שען, אחת ליד אפולה, אחת בעמק ישראל ואחת ליד בית שמש, כי התחנות הללו תוחלפנה בחשמל מהשמש. דרך אגב, לתדמתי ראיתי, אני עובד על התוכנית הזו שנה וחצי, הכרזתי על התחלת הבדיקה לפני שנה וחצי, כן. שכל מיני ארגונים וגם איזה משרד ממשלתי אחר טענו שזה קרה בגללם, שהם השפיעו בשבועות האחרונים ובזכותם התוכנית הזאת... אתה בפוליטיקה, אתה בתחום. אני מופתע, אבל כל פעם מחדש. כן, טוב. תשמע, בוא נדבר קצת על הגז. אני אספר לך ככה קוריוז, כי אנחנו גם... תראה, לא ראיתי המון, ואתה יודע מה אני מאשימה גם אתכם? כי יש פה מהפכה של ממש. גם כל הסיפור של הנישוב, שראינו את המחאות הגדולות נגד הנישוב וכו' ולוויתן וכל הסיפור, ובסופו של דבר... בדיחה אחת גדולה. כן. עכשיו, אתה אומר בדיחה, אבל למשל, אני מכירה את הנתון של התפלת מים בזכות העניין הזה של הזרמת הגז, השימוש בגז בעצם שמוזיל את העניין הזה. כלומר, דבר משפיע על דבר, והיום אנחנו, אפשר להגיד מעצמת מים בישראל, שאנחנו פעם תמיד היינו בחוסר, והיום אנחנו... אנחנו הולכים להיות מעצמת מים. Okay. אני גם זה שקיבל את ההחלטה ההיסטורית, ואנחנו המדינה הראשונה בעולם שתתפיל מים לא רק לטובת האזרחים, לטובת שתייה, אלא גם כדי למלא את הכינרת ולהציל את נחלי הצפון בשנות בצורת, וכבר עובדים על זה. אולי תסביר את הקשר בין הגז לבין התפלת המים, כי לא הסברתי... הקשר הוא, הגז פשוט מאפשר לנו אנרגיה זולה ונקייה, ולכן, מאחר שהיום גם יש לנו אנרגיה זולה, כחול לבן, אנחנו גם מרוויחים עליה מיליארדים, עשרות מיליארדים, וזה בעתיד יסתכם במאות מיליארדי שקלים מיסים, כי זה גז שלנו, כחול כן, לבן. כן. וגם אנחנו עושים את כל זה עם כמעט 0 זיהום אוויר, מורידים את זיהום האוויר, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להתפיל הרבה יותר מים, כי המחיר יותר זול, וגם זה לא מתלווה, לא נוסף לזה זיהום אוויר. אז זה חשוב ההעברה הזאת, כי זה... רגע, אבל כשדיברת על המאבק ההזוי הזה נגד אסדת הגז בחוף דור, אז אני רוצה לספר לך... גם להשאיר את הגז באדמה, אנחנו זוכרים. אגב, זה אנשים שיושבים איתכם בקואליציה היום. לא, אבל היו גם כל מיני ארגונים סביבתיים. נכון. הקיצוניים, לא הרציניים. שאמרו שהאסדה מסוכנת 10 קילומטר מהחוף, ולא יוכלו לחיות יותר בזיכרון, בחדרה, בחוף דור. אז אתמול דיברתי עם חבר שלי, פרופסור מהאזור, ואמרתי לו, רגע, אתה עדיין גר בזיכרון? כי הרי אמרו שזיכרון תהיה שוממה. הם פינו, הם ברחו משם. שאי אפשר לחיות שם, אז הוא התפוצץ מצחוק. אמרתי לו, תשמע, לפי הנתונים, האסדה כבר עובדת 8 חודשים, לא רק שהאוויר בחוף דור ובזיכרון ובחדרה הוא עדיין יותר טוב מאשר בתל אביב וירושלים, אלא שגם מאז הפעלת האסדה, האוויר עוד השתפר שם. כן. לא רק שלא הייתה הרעה, כן. עוד האוויר, זיהום האוויר המשיך לרדת. הם ברחו בזמנו מהצפון, מאותו אזור, לאזור שרונה לעשות המחאות, שזה אזור עוד יותר מזוהם, לא יודע אם להגיד, אבל בסדר, זה... גם ביום של הנישוב, שהם הכניסו את כל התושבים להיסטריה, אפילו הם אמרו, בנישוב זה יהיה חמור במיוחד. נכון. גם ביום של הנישוב, מי שעבר לתל אביב או לחיפה, כי הוא ברח מחוף דור, נשם אוויר עם הילדים שלו, אוויר הרבה יותר מזוהם בתל אביב או חיפה. נכון, נכון. אני זוכר את הימים האלה ודיברנו והרחבנו בנושא הזה, אבל שוב, יש אנשים בקואליציה היום, אותם אנשים שאמרו שהגז צריך להישאר באדמה. היום יושבים בקואליציה. האמת... אני צריכה לסמוך על זה, אגב. האמת ש... יושב ראש הוועדה לאיכות הסביבה. כן, מיקי חיימוביץ', והאמת שלצערי הרב גם גילה גמליאל הודיע שתם עידן הגז ואסור להשתמש יותר בגז טבעי. מיקי חיימוביץ' הודיע בעבר שצריך להשאיר אותו באדמה.
אני חושב שכל... למה שרה מהליכוד, אגב, מתבטא ככה? לא יודע, תצטרכי לשאול אותה. אוקיי, נעלה את השאלה בפנינו. אלה שהתנגדו למתווה הגז ולפיתוח לוויתן וקריש תנין חגגו, אבל אני רוצה להגיד לך, 30% חשמל מתחדשות, שזה בעצם יש לנו רק מהשמש, כי אין לנו כמעט רוח ואין לנו הידרואלקטריקה, זה מקום ראשון בעולם. זה המון. אבל מי שחושב שאפשר להגיע ל-100% או אפילו 60% או 70% חשמל מהשמש, זו שרלטנות מטורפת. ישראל תישאר בלי חשמל, אנשים ישבו בבתים בלי חשמל. אנחנו צריכים לגלות אחריות, אנחנו ממשלה, אנחנו לא איזה פעיל סביבתי שיכול לזרוק סיסמאות, אנחנו ממשלה, אנחנו ועדות בכנסת, אנחנו צריכים להיות ריאליים ומציאותיים. אבל אתה מדאיג אותי עכשיו, כי אותה חברת כנסת היא יושב ראש ועדת הגנת הסביבה. אני, אז זה מאוד מדאיג אותי שאלה עמדות. אני דווקא רוצה לומר לך שאני כן. חושב שהיא התמתנה, אבל אני עוד לא בטוח. נבדוק טוב, ונראה. טוב, אז תשתף איתה פעולה יותר, אולי... תראה, יש לה גם יוזמות טובות, כן. אבל שוב, ישראל היא גם אי אנרגטי. בניגוד לגרמניה, בגרמניה המתחדשות זה בעיקר מפלים גדולים, נהרות, סחרים על נהרות ורוח. הרוח והסחרים עובדים גם בלילה, גם בחורף שיש עננים. השמש עובדת רק בצהריים. כן. ולכן, ואנחנו גם אי אנרגטי. לגרמניה יש גיבוי של חשמל מצרפת שצריכים או מפולין או מהולנד. לנו אין. אנחנו לא יכולים לסמוך על סוריה או על ירדן לגיבוי ברור, בשמש. ברור. לכן אנחנו עושים תוכניות ריאליות. שאני מביא את ישראל למקום הראשון בעולם בהפחתת וביטול הפחם. לאחד המקומות הראשונים בעולם, אולי בין השלושה או ארבעה, בהפחתת זיהום האוויר ממשק האנרגיה, צריך לברך על כך ולא סתם לזרוק סיסמאות חסרות אחריות. עכשיו תגיד, איפה הכסף? זה השאלה של כל הישראלים. איפה הכסף? אז הכסף מתבטא בכמה מובנים. כן. קודם כל, אנחנו כבר מקבלים אנרגיה יותר זולה. כן. ומחירי החשמל ירדו בחמש שנים האחרונות. ועדיין אנחנו... ירדו בח... ועדיין אנחנו משלמים סכומים מאוד גבוהים, משק הבית. תלוי יחסית למה. כי יחסית לאירופה, מחיר החשמל בישראל הוא כמעט הכי זול בהשוואה לרוב מדינות אירופה. עדיין אנחנו רוצים להוזיל יותר בעתיד. כן. אבל הכסף הגדול מהגז, מההכנסות מהגז כמשאב טבע, עד היום בערך הגיעו 15 מיליארד שקל, לפי תחקיר של גלובס עשה לפני מספר חודשים. ההכנסות מהגז מתחילות בשנים הראשונות בקטן, כי צריך להחזיר את ההשקעות, לפתח את לוויתן ותמר, וכריש תנין ביחד, שלושת השדות זה 10 מיליארד דולר, כי זה בעומק הים וזה יקר. אבל ברגע שמחזירים את ההשקעות, אתה עולה מאות מיליונים או מיליארדים בודדים לשנה, ובעוד חמש שנים, בערך 4 או 5 שנים, אנחנו נגיע לסכומים כבר שיעברו את ה10 ואחר כך את ה20 מיליארד לשנה. שצריך להגיד, אני אגיד את זה בשורה, שאם היינו עושים את זה לפני ולא היינו תוקעים 6 שנים את כל העניין, אז כבר נכון, הכסף היה נכנס. אם את מתווה הגז שעשיתי, שעשיתי ב-2016, והצלתי את לוויתן וקריש תנין שהיו תקועים, היינו עושים 5 שנים קודם, נכון. אז במקום 15 מיליארד היום, כבר היינו מקבלים 50 מיליארד. נכון, נכון. אנחנו זכורים גם את ההופעה בבגץ, וראש הממשלה גם מופיע וכולי. טוב, בוא נדבר פוליטיקה. בבקשה. אנחנו לקראת בחירות. אני מקווה שלא, מתפלל שלא. כל אחד בליכוד אומר לי משהו אחר, חלק אומרים לי ככל הנראה שכן, חלק אומרים לי מקווה שלא. אני מקווה ומתפלל שלא, ראש הממשלה הודיע שהוא יעשה כל מאמץ. אתם לא תוותרו בעניין התקציב. חד שנתי. אני אומר לך, חד שנתי, דו שנתי, יש לי השקפה בעניין, אבל הדבר הכי חשוב, כן. זה למנוע בחירות. האמת שאין הבדל גדול היום בין חד שנתי ודו שנתי. כי החד שנתי אומר תקציב של 12 חודשים ל-2021, והדו שנתי מעריך את זה ל-15 חודשים. זה לא באמת דו שנתי. כן. אני מציע הצעה אחרת. כן. כשר אוצר לשעבר, כמי שמציא את התקציב הדו שנתי. כן. בוא נסגור מהר את התקציב ל-2020, כדי שנוכל לפתוח את שנת הלימודים בספטמבר, אבל נכין מיד ונעביר עד סוף השנה, עוד בשנה הזאת, תקציב דו שנתי רציני, כן. אמיתי, ל-24 חודשים, ל-2021 ו-2022 ביחד. אני מכירה את הגישה, וזה גם מה שראש הממשלה התבטא אתמול בעניין הזה. אז, אבל אם אתה אומר לי, זה לא סיפור גדול, אז תתפשרו, אז תורידו מהעניין הזה. אל תיקחו את מדינת ישראל לבחירות. או שתגיד לי, הממשלה הזאת מספיק גרועה כדי שכן ייקחו. לא, הממשלה הזאת היא לא ממשלה אידיאלית, זה נכון. כן. היא עדיין לא מתפקדת כמו מכונה משומנת, כמו שצריך. עדיין, אפילו הממשלה הבעייתית הזאת יותר טובה מבחירות רביעיות, עם כל הנזק הכלכלי התדמיתי, החברתי, ואפילו המדיני, שדבר כזה יכול לגרום למדינת ישראל, כי הדימוי שלנו בעולם, המשטר דמוקרטי יציב, עשוי להיפגע מאוד מאוד, וזה משפיע גם על ההשקעות ועל הכלכלה. כן. לכן צריך לעשות כל מאמץ, כמעט כל מאמץ למנוע בחירות. אני יודע שנתניהו מוכן לחפש פשרה ופתרון. אני מקווה שגם גנץ יגלה את הגמישות הראויה,
ואני מקווה שנימנע מהטרגדיה הזאת של בחירות רביעיות. כן, אבל בינתיים אנחנו רואים שזה אנדרלמוסיה גדולה בקואליציה, כלומר, אתם לא מצליחים להתבטא, אתם לא מצליחים לשוחח אחד עם השני, לסגור את החדר ולסגור את זה. קודם כל משוחחים. תמיד משוחחים, לפעמים קצת רבים, אבל אני כבר ראיתי את הקואליציה שלנו ב-2009, שגם אז הייתי שר אוצר, שהקמנו אותה גם בתקופת משבר, וגם הייתה ממשלת אחדות עם העבודה, עם אהוד ברק, היה נורא קשה בחצי שנה הראשונה. היה נראה שכל רגע אנחנו מתפרקים, היו המון משברים, אבל אחרי חצי שנה או 8 חודשים זה התייצב, ובסוף היינו 4 שנים מלאות, והבאנו רק ברכה כלכלית, וגם מדינית ביטחונית לעם ישראל. טוב. אתמול ראש הממשלה משגר מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, ביקורת מאוד קשה, גם על הדברים שחוטפים בנו ורעייתו, והיום רעייתו, שרה נתניהו, מתראיינת, רעיון באמת מדברת מדם ליבה לערוץ 12. ראית את הרעיון הזה? ראיתי את הרעיון עכשיו בחדרי, ואני רוצה להגיד לך שבשלב מסוים ממש עמדו לי דמעות בעיניים. זה נורא מה שעושים למשפחת נתניהו. לא רק לראש הממשלה, אלא לרעייתו, לשרה ולילדים. אני יכול לומר לך, זה כל כך חמור, גם ההסתה לאלימות ממש, גם הביזוי המיני, הוולגריות. תשמעי, היו כבר מאבקים במדינת ישראל נגד ממשלות וראשי ממשלות. אז מה קורה פה עכשיו? רגע, שנייה, היה בשום מאבק שהיו הפגנות סוערות ומחלוקת קשה וביקורת גדולה על הממשלה ועל ראש הממשלה, לא בהסכמי אוסלו ולא במאבק על ההתנתקות. מעולם לא קרה ששמו בלונים בדמות של עבר מין זכרי מול בית ראש הממשלה וכתבו עליהם את השם של רעייתו שרה. מעולם לא היה ששמו ציור גדול של רעיית ראש הממשלה שרה וכתבו מתחת חרה. מעולם לא קרה שבאו ואמרו בנו וירוס לגרש, או שהיו שלטים נגרש את הווירוס. זו אלימות והסתה, וולגריות, כולל הטרדה מינית, מעולם ישראל לא נראתה ככה. קודם כל אני קורא לתקשורת להתעורר. אל תהיו כל כך חד צדדיים. שרה באמת דיברה בדם ליבה. זה דבר נורא מה שעושים להם. מה שהתקשורת, מחלוקת, מה הם עושים התקשורת? מה זאת אומרת חד צדדיים? התקשורת לא מבליטה את התופעות האלה, מתייחסת אליהם לפעמים בסלחנות. אז הם שותפים להסתה הזאת, לאלימות הזאת. לא הייתי רוצה להגיד שותפים להסתה, אבל הם חייבים לגנות אותה. אני אתן לך דוגמה גם לאיפה ולאיפה. תשמע, אם התקשורת מצנזרת כפי שאתה אומר, אז היא שותפה, לא, כי זה חשוב. כי אם התקשורת מצנזרת כפי שאתה אומר, אז היא שותפה לדבר הזה. זה לא רק הצנזור, זה גם היחס, זה איך מביאים את הדברים. אני אתן לך דוגמה. אם חרדים היו מטפסים על הפסל של סמל המנורה, שהוא סמל המדינה, ליד הכנסת, ורוקדים עליו, אפילו בלי עירום, כל התקשורת הייתה מזדעזעת. איך חרדים מבזים את סמלי המדינה? אם מנהיג מההתנחלויות, איזה רב, היה קורא לעלות על בית ראש הממשלה עם לפידים ולהסתכן בישיבה בכלא, כלומר גם לעשות מעשה אלימות עם הלפידים האלה, כל התקשורת הייתה מזדעזעת, והוא היה נקרא לחקירה בעזרה מיד, והיו שואלים איך הוא יכול להמשיך להיות רב בישיבה. אבל שזה בא מהשמאל, התקשורת איכשהו מגלה סלחנות והבנה לתופעות הללו. וזה שגם בתופעות הללו, שגולשות באמת להטרדה מינית, וולגרית וחמורה, פוגענית ומעליבה. שום אשת ראש ממשלה בתולדות ישראל, עם כל המאבקים הקשים שהיו, לא ספגה הטרדה מינית מהסוג הזה. אתה מאשים את התקשורת, אז בוא נשאל גם המשטרה, אז למה המשטרה לא מטפלת? אני חושב שהיא חייבת לטפל הרבה יותר ויותר מהר. את יודעת, אני גם קראתי לטפל ביונה אברושמי, שבפירוש הסית לפגוע במנגינים מהשמאל. הרי התקשורת נתנה לו במה. השר שטייניץ, תראה, יש פה איזושהי התעממות גדולה. התקשורת נתנה לו במה כדי עוד פעם לשים את האלימות של הימין בשיח הישראלי, בדיוק אחרי שתקפו עיתונאי שמזוהים הימין, דוקטור אבישי בן חיים. הכל, שום דבר לא מקרי. קודם כל, אני חושב שנכון עשתה התקשורת דווקא ששידרה את זה. אני עצמי נוסע עד היום רסיסים מהרימון שזרק יונה אברושמי ורצח את אמיל גרינצווג, הייתי אז איש שלום עכשיו. כן. אני לא מתבייש בעברי, שיניתי את עמדותיי לחלוטין. מכירים שיניתי את עמדותיי, אבל אני רוצה להגיד לך, הסתה זה הסתה. ובדיוק כמו שהיה צריך לחקור בעזרה, ולשמחתי חוקרים בעזרה את יונה אברושמי, היה גם זמר מפורסם שקרא לעלות עם לפידים על בית ראש הממשלה. כן, אסף אמדורסקי שמו. נכון, וגם אותו היה צריך לחקור בעזרה. כי זאת הסתה לאלימות, או לפחות הסתה שמשתמעת ממנה, התרה של אלימות. אוקיי, הדברים ברורים. אני רוצה לסיום שאלה.
הסיפור של האסי הגיע בעבר לפתחך עוד בתקופה שהיית אחראי גם על המים? הסיפור של נחל האסי? אתה מכיר את הנושא? אני מכיר את נחל האסי. כל הסיפור שם שהם קיבוץ ניר דוד עוצר את הכסף, אבל אתה אומר שזה לא הגיע לפתחך מעולם. אני לא מכיר את זה לעומק. השר יובל שטייניץ הליכוד, תודה רבה. אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. תודה. ואני רוצה לקוות שנגיע לימים יותר טובים. אני רוצה גם להגיד לאנשים השפויים מהשמאל, מותר לכם להתווכח, מותר לכם להפגין. חובתכם גם לעצור את ההסתה ואת ההטרדות המיניות האלה ואת הביזוי של סמלי המדינה. דווקא אם אתם שם בהפגנות, חובתכם להיאבק בגורמים האנרכיסטיים האלה. ואני קורא לתקשורת להתייחס באותה חומרה שהיו מתייחסים לזה, אם זה היה בא, למשל, מרבנים מהימין בתקופת ההתנתקות. הדברים ברורים, השר שטייניץ, תודה. גם לך. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, חברים, בואו נטעם קצת מליאה, נעבור למליאה. יש מיליארד שח. ג' בשל מציאות תקציבית זו ועד אשר יאושר תקציב המדינה, עומדות בפני סגירה כ-150 תוכניות חינוכיות הפועלות במערכת החינוך, ובהן תוכנית הילה שפועלת לשם השלמת השכלה מתוקף חוק חינוך חובה לנוער בסיכון, נוער אשר נותק ממערכת החינוך. תוכנית קרב, תוכנית הכוללת תוכנית העשרה, תוכניות העשרה המופעלות בבתי הספר וגני הילדים. תוכנית למתן מענה חינוכי לילדים חולים בביתם, תוכנית המופעלת מכוח חוק. תוכניות רווחה לנוער בסיכון ברשויות המקומיות. סיוע פסיכולוגי לילדים ביישובי עוטף עזה. הפעלתן של כ-4,000 מתנדבי השירות הלאומי האזרחי. תוכניות העשרה ומצוינות, אחריי, ותוכניות נוספות, הכנה לצה"ל, ועוד תוכניות רבות נוספות. וזה מודגש עכשיו מה שאני הולך לקרוא. חשוב להדגיש כי תוכניות אלה אינן פריבילגיה ואין מקום להעדיף אחת על פני השנייה. כולן נמצאות בסכנה. חלק מהתוכניות מתבצעות מכוח חובה שבדין, וחלקן מהוות קרש הצלה עבור מאות אלפי תלמידים. זאת, לצד העובדה שהן משמשות מקור פרנסתם של אלפי עובדים. אני קורא לכל יושבי הבית, צריך לקרוא לכולם, ובפרט לחברי סיעת כחול לבן, לקרוא לכולם. אנא, קדמו את אישור תקציב המדינה למען לא ייפגעו אלפי תלמידים ולמען לא יפוטרו אלפי מורים ואנשי חינוך. בתקופה סוערת זו, על מערכת החינוך להיות עוגן של יציבות. גם אמרתי. הוא קורא לשנים גם. הוא קורא לכולם. הוא קורא לכולם. אני קורא לכולם, לכל הבית. ואין להרעיע זאת בשל קשיים פוליטיים ובירוקרטיים. עלינו לגלות אחריות ולהבין נושא זה, אני בטוח שהוא מסכים לזה. עלינו לגלות אחריות ולהבין נושא זה לפתרון מיידי, כל זמן שתקציב המדינה אינו מאושר, הייעוץ המשפטי והחשב הכללי לא יאפשרו את תקצובן והפעלתן של תוכניות אלו. לידיעה, מידע אודות חוג לכל ילד בצפון. בינואר 2017 יצאה לדרך התוכנית לפיתוח הכלכלה והחברה בצפון מכוח החלטת הממשלה 2262. כחלק מהחלטה זו החליטה הממשלה להקצות לילדי הצפון תקציב עבור הפעלת חוגים. התוכנית חוג לכל ילד פועלת בצפון מזה כ-3 שנים ולוקחים בחלק כ-33,000 ילדים בכיתות ד' עד ה' ב-93 רשויות. החלטת ממשלה נוספת מיום 8.12.2019 העריכה את הפעלת התוכנית גם למהלך שנת הלימודים תש"פ. חזרנו, חברים, מצטרף אלינו חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד, מה נשמע? שלום, יערה. ישב פה השר שטייניץ לפני רגע ואמר, אני מקווה שלא הולכים לבחירות.
תקווה ומשאלת לב זה חשוב ונחמד. ומה אבל, אומר חבר הכנסת קרי? כחול לבן בהתמדה העיקשת שלהם, לא לעשות את מה שנכון וטוב למדינת ישראל, ולאפשר לנו להעביר תקציב מיידי, חד שנתי, שיוכל לטפל ולפתוח את שנת הלימודים, ואת כל מה שמדינת ישראל זקוקה לו, אם הם ימשיכו בהתמדה הזו, אנחנו כנראה עוד שבוע וחצי בבחירות. תגיד, מה שעבר היום, הצעת חוק שעברה היום בקריאה טרומית, היא בסך הכל לאפשר, איזה כלי לאפשר לנו להגיע להסכמות בשבוע הזה. תגיד, מה שעבר היום בטרומית, כי לא הזכרנו את זה בשידור הזה, זה העניין של התחייה של 100 ימים, ההצעה של האוזר והנדל, אבל אמרתם שלא תקדמו את זה עד הסוף. נכון, כי זה מה שאני אומר, זה רק כלי שמאפשר לנו להגיע בינתיים להסכמות לגבי זה שכן מעבירים תקציב חד שנתי באופן מיידי. אם נגיע להסכמות האלה, נאשר את הצעת החוק, אולי לא 100 ימים, אולי מספיק 30 יום, כדי לאשר תקציב חד שנתי, ואז נוכל להתקדם. תגיד, מה חבר הכנסת קרי רוצה? כי להעביר דברים בממשלה הזאת אתם בקושי מצליחים. יש לך שר שיושב במשרד המשפטים, ודווקא הנושאים שנוגעים ללבך ותחת עיסוקך, הוא מטרפד כמעט כל דבר. ראינו גם אתמול את המכתב של מנדלבליט, של היועץ המשפטי לממשלה. מנדלבליט, בג"ץ, מנדלבליט דואג לזכויות סוציאליות, מנדלבליט דואג לזכויות סוציאליות למחבלים, ובג"ץ לא מאפשר להרוס בתי מחבלים, פוגע במדיניות ההרתעה של מדינת ישראל, זה שערוריה. איך מנדלבליט דואג לזכויות של מחבלים? היה חוק שעבר כאן בכנסת, של יואב קיש ושל אמיר אוחנה, לפני שנתיים, שמחבלים לא יקבלו כסף מביטוח לאומי, ושהם ישללו להם את התושבות, ומנדלבליט נלחם כדי כן לתת להם איזושהי תושבות ארעי, שימשיכו לקבל זכויות סוציאליות. זה היה גם כן לאחרונה. אני מסכים איתך, זאת לא ממשלת החלומות שלנו, לא חשבנו ככה מראש. לא, אז אולי תגיד מתברר, לי שהליכוד מעדיף בחירות, כי אולי, אתה יודע, אולי לשם אתם חותרים. תראי, בחירות בעת הזו, במשבר הקורונה, לא טובות. לא טובות למדינת ישראל. אנחנו צריכים, מה שהכי מדינת ישראל זקוקה לו, זה תקציב מיידי שיעבור ויוכל לאפשר לממשלה ולנו לטפל במשבר הזה. אבל אם תקציב חד שנתי לא עובר, אז באמת אין שום צורך בממשלה שלא מצליחה לטפל ולהעביר תקציב. אנחנו, אם אנחנו מדברים על תקציב שעובר עכשיו, שהוא דו שנתי, נניח, דו-שנתי זה לא עכשיו. לפי הרצון, דו-שנתי זה לא עכשיו. דו-שנתי זה אומר עוד 3-4 חודשים, עד שיכינו את התקציב. טוענים כחול לבן שיכולים לעשות את זה מיידי. לא, אין דבר כזה. אין תקציב. תקציב דו-שנתי לא מוכן. צריך להכין אותו, צריך להשאיר אותו בממשלה, וצריך להביא אותו לעוד חודש וחצי או חודשיים לדיון בוועדת הכספים. זה, תקציב זה לא משהו שמאשרים ככה ביום אחד. אז בוא, גם אם השבוע וחצי הזה עובר, וכחול לבן מתעקשים, אתם לא תצליחו להגיע להסכמות על התקציב. זה מה שאתה אומר. אם הם מתעקשים, אז לא מאשרים את החוק שעבר היום בטרומית בקריאה שנייה ושלישית. אנחנו הולכים לבחירות. מדינת ישראל צריכה ממשלה יציבה שיכולה לתפקד. ממשלה שבה יש אופוזיציה. אתה תהיה פנוי ביום של הפינוי, תבוא לפה להתראיין אחרי שהכנסת תבוזר. לפי מה שאתה אומר, אנחנו הולכים לבחירות. שוב, אם כחול לבן יתמידו בעיקשות הזו, שלא לראות את טובת מדינת ישראל לנגד עיניהם, לא לאמץ את הסלוגן שלהם, ישראל לפני הכל, וימשיכו לעשות את הכל רק בשביל יחסי ציבור, ורק כאילו הם בקמפיין בחירות, אז באמת אנחנו עוד שבוע וחצי נהיה שם. טוב, תגיד, המשנה לפרקליט המדינה ליד בן ארי, עובדים ליד בן ארי, היום פורסם כך, הוא זומנה לשימוע, אחרי זה, אתה יודע, ההודעה הייתה מאוד לא ברורה, משרד המשפטים מכחיש את העניין, עיריית ראש העין אומרת, לא, אנחנו זימנו. מה קורה? זה שער, אנחנו ראינו את הדוח. רגע, משרד המשפטים משקר לציבור? לא הבנתי. קודם כל, משרד המשפטים לא חייב להיות חלק אולי מההליך הזה של השימוע בעירייה. יכול להיות שהם אין להם מושג. הם הרי הזהירו את עיריית ראש העין לפני כמה ימים ושלחו מכתב, אל תתערבו, אל תעשו דבר כזה, אבל זה שערורייה והתערבות בוטה בדברים שהם מוניציפליים, פנים של העירייה, שהפרקליטות הפכה להיות הדוברת של ליאת בן ארי על עבירות בנייה שהיא עשתה. יודעת מה, עבירות בנייה בעיניי, הרבה עושים עבירות בנייה. שחמור כאן זה הניסיון להסתיר, הניסיון לומר, זה לא שלי, זה של בעלי, לא ידעתי, כן ידעתי, כל ניסיונות ההסתרה האלה, ולומר, בסוף התברר שקרוב משפחה שלה, הוא בכלל זה שהוציא את הפרויקט, אני לא מכיר את כל הסיפור, את כל הפרטים, אבל אלה הדברים החמורים, ויצחק כמו כל אזרח, לתת את הדין. אם כן. יבואו אליי ויגידו לי, עשית הדבר לא בסדר, נהגת במהירות גבוהה, עשית, אני אתן את הדין, אני לא אגיד, אני חבר כנסת, אני אנסה להתחמק מזה. גם הסיפור הזה שמשרד המשפטים מדברר אותה, וגם הקריאה היום, פורסם ככה שרץ בקבוצות וואטסאפ, קריאה של אנשי הפרקליטות לבוא לתמוך בה בדיון. תגיד, על מה... זה אמיתי? את אמיתית עכשיו? כן, רצה, כן, אני יכולה להראות לך את זה. אחר כך רצה קריאה של הוועד בפרקליטות, להגיד לאנשים לבוא. אני לא יודעת אם בסוף הם הגיעו, כי היה על זה רעש תקשורתי, אבל כן, עברה קריאה כזאת בוואטסאפים שלהם. אנשים שמורמים מהעם, שהם לא מסוגלים, שקוראים להם כאחד האדם לבוא ולתת דין על מעשה, על עבירה. אבל זה המיסים שלנו.
והם פקידים, ואתם נבחרי ציבור, זו החלוקה. ואנחנו לצערי לא מצליחים, אפילו עם שר משפטים כל כך לעומתי, שהוא מבצר חומה סביב בג"ץ, סביב היועץ המשפטי, סביב כל מוסד שקשור לאכיפת החוק, הוא מרגיש שהוא פה יושב ראש הוועד של משרד המשפטים. הוא מגן לדמוקרטיה. הוא לא מגן לדמוקרטיה, הוא נוגס בדמוקרטיה. מה שהם עושים זה לנגוס בדמוקרטיה. בדמוקרטיה כולם שווים בפני החוק. בדמוקרטיה מי שקובע מדיניות זה נבחרי הציבור, זה לא בג"ץ שהממשלה רוצה להרוס בית של מחבל, ובג"ץ אומר לא, אתם לא תהרסו. הממשלה קובעת חוק יסוד, מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, בג"ץ קובע דיון לפסול את החוק הזה. זה מה שקורה כאן. אז אין לכם משילות, מה אתם מתעקשים על הממשלה הזאת? נכון, אבל בעת משבר כל כך חריף, ובגלל שהריבונות גם ניצבה לפתחנו, וחשבנו שזו הזדמנות היסטורית וחד פעמית שתהיה בתקופה הזאת, אמרנו אפשר להקריא, לשים את שאר העקרונות בצד לתקופה קצרה. תגיד, הרעיון הזה שעלה בעבר של לפזר את הממשלה הזו ולהקים ממשלה צרה באי אמון, קצת מורכב, אבל בכל זאת, אתה רואה סיטואציה כזאת? אני לא רואה התכנות של זה, למרות שכי אנחנו צריכים, כדי לבטל את ממשלת החילופים, צריכים 70 חברי כנסת שיתמכו בחוק הזה. אבל בהחלט, אם אנחנו רואים שמגיעים לקצה וכחול לבן כבר בקמפיין בחירות, אז יכול להיות שזה כן ננסה להגיע. אתמול ישב פה חבר כנסת מיש עתיד ואמר, יש אנשים גם בליכוד שימליצו, אם צריך, על יאיר לפיד לראשות ממשלה. בדיחת השבוע, נו באמת. כן? אין חיה כזאת. אני לא. זה לא קיים. לא יכול להיות. אני רוצה ככה... הבן אדם נטול השכלה בכלל, כמו שאומרים במערכון. זה חבר כנסת בועז טופורובסקי אמר את הדברים האלה כאן ברעיון. באמת. זה השופר של לפיד. אני מחבב אותו מאוד, אבל הוא לא... השופר של לפיד אמרת. השופר של לפיד זה בועז טופורובסקי. תגיד, מה אתה אומר על אותה הצעת חוק שעלתה היום? איזה הצעת חוק? של יאיר לפיד, שנאשם בפלילים, לא יכול להרכיב ממשלה, עלתה ונפלה, צריך להגיד. הצעת חוק, שהם משתמשים בדמוקרטיה כדי לנגח ולערוף את ראשה של הדמוקרטיה. זה מה שהם עושים, הם באים ואומרים, אנחנו לא מצליחים לנצח את נתניהו בקלפי, בואו נסיט אותו מהמגרש, בואו נעשה חוק שנתניהו לא יכול להתמודד. ניתן, גם ברמה התיאורטית, בואו ניתן כוח לפקיד אחד, בכיר ככל שיהיה, שהוא יכול להחליף שלטון. אם המלך, המנהיג, ראש הממשלה, לא מוצא חן בעינינו, בוא נוציא, נתפור לו איזה תיק עזוי שאין חוק בכלל שאוסר על מה שתפרו לו, ונסיט אותו מהדרך ונוכל לנצח ככה את הבחירות. זה חוק איראני, זה ארדואן יכול... אני נהנית לראיין אותך, אבל בסופו של דבר אנחנו מגיעים לאיזשהו לופ מסוים. יש לכם בעיה עם מנדלבליט, תפטרו את מנדלבליט. אי אפשר, זה רק שר המשפטים יכול. אוקיי, יש לכם עניין עם בג"ץ, עם הריסת בית המחבל שבוטל הצו, תעבירו פסקת התגברות. אנחנו רוצים להעביר, יש לי הצעת חוק של פסקת התגברות אמיתית על בג"ץ, לא מה שאיילת שקד העבירה בזמנו, שניסתה להעביר פסקת החלשות שלנו מול בג"ץ. איילת שקד ניסתה להעביר הצעת חוק שנתנה לבג"ץ כוח בחוק לפסול כל חוק של הכנסת עם 8 שופטים. זאת פסקת התגברות של בג"ץ עלינו, לכן אנחנו התנגדנו, ואני עמדתי ודיברתי נגד. אני רציתי להצביע נגד, רק אמרו לא מצביעים, אז יצאנו החוצה. אבל זו לא פסקת התגברות. פסקת התגברות זה פסקה ממשית שבג"ץ לא יוכל לבטל חוקים, אלא אם כן, לפי ההצעה שלי, ברוב, ב-15 פה אחד, כל הרכב הבג"ץ. וגם זה לא מספיק בעיניי. בעיניי צריך להקים בית משפט לחוקה. בית משפט לחוקה. בית המשפט העליון צריך לשבת בנושאים פליליים כבית משפט לערעורים, ולא להתעסק עם דברים שקשורים לפוליטיקה. הרי השופטים הפכו את עצמם היום לפוליטיקאים עם אג'נדה שמאלית מאוד מאוד מובהקת, ואם הם פוליטיקאים, שיבואו להיבחר, שיבואו לציבור ויגידו, תבחרו אותנו. שאלה לסיום. גנץ מוכן להיות ראש ממשלה? השתיקה, השתיקה. אולי מאוד רוצה, אבל כמו שזה נראה עכשיו, אנחנו לא בדרך לשם. למה? יש הסכם קואליציוני. אם התקציב עובר, אם יש החלטה הסכמה ביניכם, ולא הולכים לבחירות, אם יש החלטה על תקציב חד-שנתי, אז יכול להיות. לפי ההסכם, גנץ עוד ראש ממשלה עוד כמה חודשים. לא, יש עוד יותר משנה. אבל כמו שזה נראה בינתיים, אנחנו לא בדרך לשם. אנחנו עוד שבוע וחצי, אם הם ממשיכים להתעקש, להוביל אותנו לבחירות, אז זה מה שיהיה. חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד, תודה. תודה, יערה. פרסומות, חברים. טוב, חזרנו זמן כנסת, שעה שנייה, מצטרפת אלינו טוטי ויינהאוס. תוכנית הילה מארגנת ההפגנה, נכון? נכון. קודם כל, ויינהאוס זה שם משפחה מגניב. תודה רבה. אין קשר לאימי. יש קשר. יש קשר לאימי? יש קשר לאימי. מה? אח של סבא שלי הוא סבא שלה? משהו כזה? אימי ויינהאוס, כן. ספרי לנו, לא, אבל עכשיו נושא רציני, אנחנו באמת, זה נושא שאנחנו עוסקים בו כאן כל יום. פרויקט הילה בעצם למעשה לא עובר התקציב.
זה מכת מוות לפרויקט, נסגר. לגמרי. בעצם הפירוש שלי, העברת התקציב הזה, זה אומר ש8,000 בני נוער בישראל פשוט לא הולכים להתחיל את שנת הלימודים הקרובה. של בני נוער שהם דווקא אלה שהכי צריכים את הטיפוח של המדינה והכי צריכים את העזרה שלה. מה עשה לך הפרויקט הזה? היית בפרויקט. הייתי בפרויקט, אני בוגרת של התוכנית. בעצם ממסגרת החינוך הפורמלי נשארתי כי פשוט לא הצלחתי להסתדר בה. היא מאוד מאוד תובנית, וזה לא בגלל שהיו לי איזה שהן בעיות לימודיות. את הבגרות שעשיתי בעילה הוצאתי בגרות מלאה עם ציונים טובים. העניין במסגרת הזאת היא שהיא לא מסוגלת להכיל דברים שבני נוער עוברים. וזה בדיוק ההפך ממה שקרה לי בעילה. בעילה אני נפגשתי עם צוות שקיבל אותי, שעשה יחד איתי דרך משותפת, שהתאים לי מערכת שמתאימה בדיוק לי ולצרכים שלי. וזאת גם הסיבה שהגעתי להישגים בעילה. זאת אומרת, אם הייתי נשארת במערכת החינוך הפורמלי, לא הייתה לי בגרות היום, כנראה. במה נתקל במערכת החינוך הפורמלית? באיזה, מה שאת מתארת זה נשמע כמו חומות, נכון? נכון. מה הן החומות האלה? בעיקר לא להסתכל על תלמידים כבן אדם. הסתכלו עליי כציון או כ-VOX בטבלת נוכחות. בלי לתת באמת איזושהי חשיבות אמיתית לקשיים שלי, לדברים שאני עוברת. זה גיל שהוא גיל מאוד מורכב עבור רוב בני הנוער בעצם. האישיות מתעצבת, קורים דברים, משתנים דברים. אני נתקלתי בהמון קשיים רגשיים שהמערכת פשוט לא יכלה להכיל. כן, ואז את מגיעה לעילה, ובעילה היחס משתנה. היחס משתנה ב-100%. אני פתאום רואה אנשים מחייכים אליי, חיוך אמיתי כזה, אני מרגישה שרואים אותי. המורים שם הם לא רק מלמדים אותנו, הם נמצאים איתנו מסביב לשעון. אם הם יודעים על איזה קושי שלנו, או אם זה לעבור איתנו באמצע הלילה לפני המבחן. באמת כל דבר. איפה את בארץ? אני מנתניה במקור. מנתניה במקור. איפה היית היום אם לא היה את הילה? לא הייתה לי בגרות. קשה לי להגיד איפה הייתי היום. אני יודעת שעבור הרבה בני נוער, המשמעות של סגירת פרויקט הילה היא להמשיך לרחוב, אם זה פשיעה ואם זה סמים. תוכנית הילה נותנת איזושהי מסגרת, אבל מסגרת שהיא מסוגלת להכיל ומסוגלת לקבל. וכל העבודה עם התלמידים, עם הנוער, איתנו בעצם, היא נעשית בשיתוף פעולה. היא לא נעשית על מנת להשיג משהו, על מנת להעלות את הרף כבית ספר. היא באמת נטו עבור התלמידים, בשביל התלמידים, בשביל למצוא להם דרך טובה, בשביל להמשיך איתם הלאה. אני עד היום בקשר עם המורים שלימדו אותי בעילה ועם אנשי הצוות. זה באמת לא משהו שנתקלתי בו במקום אחר. ראיתי ששר החינוך לשעבר הגיע למחאה. נכון. בוא נגיד ככה, היום הוא חבר כנסת באופוזיציה, זאת אומרת, יש את התמיכה שלו וזה בסדר, אבל מענה מאנשים שמשפיעים מתוך המערכת. השר גלנט דיבר איתכם, שר האוצר, מישהו ממשרד האוצר? השר גלנט, לא נוצרה תקשורת איתו, לא הצלחנו להגיע אליו. אנחנו עדיין פועלים בנושא. בשביל שנוכל להגיע אליו, צפויות עוד התפתחויות בכל הנושא הזה. גם אם משרד האוצר לא הגיעו אלינו, אבל אנחנו ממשיכים לפעול בכל החזיתות, בשביל באמת להגיע למי שצריך, בשביל שהתקציב הזה יעבור, כי אנחנו לא נטל. למעשה, את לא נלחמת על עצמך. אני לא נלחמת. את סיימת את התוכנית. אני סיימתי את התוכנית. איך שאני רואה את זה, זאת ההזדמנות שלי להחזיר למקום שבאמת נתן לי פשוט המון. כמו שאמרתי לך, אני לא יודעת איפה הייתי היום לולא התוכנית הזאת. ואני לא מוכנה לוותר על המקום שלא ויתר עליי. יישר כוח, כל הכבוד. אנחנו גם נמשיך להילחם כאן. שר החינוך, שר האוצר, גם אם אין לכם פתרון מיידי, תתעוררו, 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 ותטפלו בתוכנית הילה. צריך להגיד עוד תוכניות. גם אחריי, גם תוכניות נוספות, גם כנפיים של קרמבו, המון תוכניות שכרגע, תותי, אני יכולה לספר לך, יש מאבקים על תקציב, ואחד רוצה ככה ואחד רוצה ככה, ובסוף מי שנוצר כל הוואקום הזה, זה תמיד ישפיע על מי שהכי זקוק לו. אז בהצלחה במאבק, תוכנית הילה, אנחנו נמשיך ללוות. תותי ויינס, תודה רבה. תודה לך. פרסומות, חברים, מיד חוזרים.
תקימו בתים, פתאום ורמסס, תקימו אותם. אבל הם אומרים לו, תבן לא ניתן לעבדיך, אין לנו שום כלים כדי לבנות. אי אפשר לקיים מוסדות לימוד אם אין את התמיכה. ואת התמיכה אי אפשר לקבל אם לא הבאת את כל הניירות. אז נגיד אם מישהו לא יכל, הוא איחר. אז הוא מאחר, אם הוא לא הביא, עד תחילת מרץ הוא מאחר לו כל השנה. אז תמיד אני אומר, זה לא בסדר ההחלטה הזו. ההחלטה הזו, אני אומר, אני שמח על כך שנתנו לי לענות פה, למרות שמי שצריך לענות על זה, זה משרד האוצר, משרד המשפטים. הרי בתקופתה של השרה לימור לבנת וציפי לבני אחר כך, כשציפי לבני הייתה שרת המשפטים, והם היו צריכים להביא הנחיות למשרדי הממשלה איך לנהוג אחרי שהיו ביקורות, באו והחליטו את ההחלטה הזו. מבלי לבדוק, מבלי לחשוב. הרי אני אומר גם, אם מוסדות התורה, מוסדות החינוך של הציבור החרדי לא היו מוקמים על ידי מנהלי העמותות, לא היו מוסדות לציבור החרדי. אנחנו צריכים להגיד תודה רבה למנהלי המוסדות שהקימו מוסדות. הם מקימים את המוסדות והמדינה עוזרת קצת. מחר אם לא יוקמו המוסדות האלו, לא יהיו מוסדות לציבור החרדי, כי המשרד הרי לא יכול רק אם יש עמותות. ואת העמותות האלו אי אפשר לתת להם כסף, מי זה העמותות האלו? אז במקום לראות כל דרך מה לעשות עם אלה שהם יש להם מוסדות, אז החליטו את ההחלטה הזו, וההחלטה הזו היא, אני אומר לך. חזרנו חברים, מצטרף לנו חבר הכנסת אופיר כץ, הליכוד, שלום. שלום, שלום. בוא נראה קודם את הסרטון היום שלך ושל ראש הממשלה נתניהו בעניין להצעת החוק להתעללות ב... עונש מאסר בפועל מינימום. לחסרי ישע פעוטות, נכון? בעקבות כל הסרטונים המזעזעים שאנחנו רואים בתקשורת. בוא נראה קודם כל את הסרטון עם ראש הממשלה. הסרטונים שכולנו ראינו פשוט מזעזעים. זה נורא לראות את היקרים לנו מכל עוברים התעללות מהסוג הזה. הצעת החוק שלי באה לשים סוף לזה. כל מי שמתעללת, תשב בכלא. לא פחות מכך. בלי כנסות, בלי עבודות שירות, בלי מאסר על תנאי. מחובתנו לשמור על הילדים שלנו. התמונות על ההתעללות בפעוטות הן מזעזעות כל אדם נורמלי. ולכן אני תומך בהצעת החוק של חבר הכנסת אופיר כץ להחמיר בעונשים. לא לאפשר עבודות שירות, וגם להקדים את התקנת המצלמות. אלה דברים שאני הולך להתייצב מאחוריהם בכל הכוח. טוב, פורסמו היום הסרטונים, ראינו בצהריים, סרטונים באמת קשים, והצעת חוק מחויבת מציאות. איפה זה עומד היום? הסרטונים באמת מזעזעים, זה פשוט בלתי נתפס לראות את החוסר אונים, את ההתעללות האכזרית הזאת, באמת, לא תמצאי מילה נכונה לבטא את מה שכולנו ראינו, וכולנו באמת ממש מזועזעים. דיברתי גם עם חלק מההורים, חיזקתי אותם, אני תמיד חשוב לי להעביר להם את אותו מסר, אתם לא אשמים, אתם לא הייתם יכולים לדעת, אתם לא אשמים שיש מפלצות כאלה בחוץ שעושות לילדים הקטנים האלה את מה שראינו. חיזקתי אותם ואני אמשיך ללוות אותם. איך הם מתמודדים? אם כבר אתה מדבר, אנחנו רואים עכשיו את הסרטונים גם על המסך. איך מתמודדים ההורים באמת? קשה להם, זה פשוט אני לא לקנה בהם. מה שהם עוברים, מאוד קשה להם. לראות את הילד שלך בחוסר אונים הזו, וזו שמקבלת אותך בבוקר, ומחייכת לך, ומראה לך שהכל בסדר, ושולחת לך תמונות איזה יופי הוא אכל, ואיזה יופי הוא התנהג, ואם הוא חוזר עם חבלה, זה בגלל שילד עשה לו את זה. זה פשוט, אני לא מקנה בהם, לא מאחל את זה באמת לאף אחד, הם פשוט מסכנים, הם פשוט עוברים חוויה, באמת טראומה, שיקח להם הרבה זמן לצאת ממנה. לא פשוט, הם לא ישנים בלילה, הם כל הזמן משחזרים איפה לא היינו בסדר, איפה כן יכולנו למנוע את זה. רגשות האשם שלהם מאוד מאוד קשות, וזה פשוט סיטואציה הכי נוראית שיכולה להיות, שבעצם ההרגשה שלא הגנת על הילד שלך. כן, טוב, אנחנו דיברנו כאן על הצעת החוק שלך בעניין של בעצם שיהיה מינימום של מאסר, אין יותר עבודות שירות, אין יותר שיקול דעת לשופט בעניין הזה. והדבר הזה לא מתקדם עדיין, צריך להגיד. התראיינת כאן לפני שבועיים, באותו ערב ראש הממשלה הוציא הודעה שהוא תומך בהצעת החוק הזאת, שהוא יקדם אותה עם השר המקשר, גם עם השר אמסלם. מה התקדמנו מאז? עברו שבועיים?
האמת שלא התקדמנו. לצערי, שר המשפטים ניסנקורן לא רוצה לקדם את החוק שלי כלשונו, שהסעיף שמפריע לו, שוב, אני חוזר על מה שאמרנו פעם שעברה, הוא בהתחלה אמר שהוא בעד החוק, למרות שמשרד המשפטים, מתנגד בכלל לחוק, אבל הוא כן התנגד לאותו סעיף שלא יוכלו להמיר את העונש מאסר בפועל בעבודות שירות. זו הייתה סלע המחלוקת, ולצערי היא נשארה סלע המחלוקת שבגללה החוק בעצם אנחנו לא מתקדמים איתו. גם אחרי שראש הממשלה מבקש ממנו לטפל בעניין הזה, תראה. חבר הכנסת כץ, עוברים פה כל חברי הכנסת של הקואליציה, מדברים פה בשידור הזה. זה לא עובד הפריטטיות הזאת. זה לא עובד. קשה. אם לילדים האלה שר המשפטים לא רוצה לדאוג ולתת את העונש מאסר הזה, שזה ההרתעה הכי גדולה שיש, אז על מה אנחנו מדברים פה בכלל? לא קל לנו, לא קל לנו, אני מודה, זה לא קל, החיבור הזה הוא מאוד מאוד קשה, אנחנו חווים את זה כל יום, אבל מנגד הייתה לנו את האופציה השנייה, שהיא לדעתי יותר גרועה, זה לקחת מדינת ישראל לבחירות, וזה משהו שאנחנו לא רצינו ולא רוצים. לא, זה לא נכון שאנחנו לא מעבירים. בנושא הספציפי הזה, כמו שראש הממשלה ראינו אמר, הוא מתכוון, אנחנו מתכוונים כן לחוקק את החוק כלשונו, בלי עבודות שירות. אני מקווה שבמשרד המשפטים, אולי היום, אחרי שהם ראו את הסרטונים המזעזעים האלה, אולי גם הם יסכימו ויבינו שצריך להיות, צריכה להיות אמירה וצריכה להיות ענישה מידתית, כדי שגם מי שעשתה מעשה כזה תשב בכלא ולא פחות, וגם כדי למנוע את המקרים הבאים. שיבוא ראש הממשלה בוועדת שרים ויגיד לשר, אני מעלה את ההצעה הזאת, אני מבקש שההצעה הזאת תעלה להצבעה בוועדת שרים, וקדימה לחוקק. לא כל דבר צריך הסכמה של השר, עם כל אנחנו הכבוד. אנחנו כן רוצים. אתה יודע, כולם נעצרים בשר ניסנקורן, כאילו הוא מנהל, אתה יודע, סמוטריץ' קרא לו יושב ראש הקואליציה, ראש הממשלה, הכל, הוא הכל. תראי, זה התפקיד של שר המשפטים, יו"ר ועדת מה, שרים. מה, לנהל את המדינה לא, שלנו? לא, יו"ר ועדת שרים לחקיקה, זה כן, אתה הסנן שקובע איזה חוקים ממשיכים, או לא, יש לו זכות להפיל. אבל למרות זאת, זאת הייתה אמירה חשובה היום של ראש הממשלה, שאנחנו מכירים בהתנגדות של משרד המשפטים, ועדיין אנחנו כן מתכוונים להביא את החוק, שלא תהיה את האפשרות להמיר את זה לעבודות שירות. אז זה יגיע... אנחנו נקדם את זה. תקדמו את זה על אף ההתנגדות של השר. אנחנו ננסה להגיע לאיזושהי הסכמה כדי לא להגיע למצב כזה ולמהלך כזה, אבל בשורה התחתונה, בסופו של תהליך, אנחנו נקדם את החוק הזה. אם תהיה כנסת וממשלה. אני מקווה ומאמין שתהיה כנסת ותהיה ממשלה, כי באמת הדבר האחרון שמדינת ישראל צריכה והאזרחים שלנו זה ללכת למערכת בחירות בתקופה כה מורכבת, כה קשה, גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה כלכלית, וכמו שראש הממשלה אומר, הוא לא רוצה להגיע לבחירות, ואני מקווה שנמצא את המסלול והדרך. לא להגיע לבחירות. נגיע לפתרון הזה? אני מקווה מאוד שכן. זה הרבה תלוי גם בהם. אני מקווה שבסופו של דבר הם יסכימו לתקציב חד שנתי. תראי, ברגע שהם אומרים כן, זהו, האירוע הזה מאחורינו, ואנחנו מתקדמים גם בחקיקה, גם בתקציבים כל כך חשובים, שגם הרשויות וגם מוסדות חינוך כל כך זקוקים להמשיך לפעול. וכרגע ההתנגדות שלהם עוצרת את כל העברת התקציבים. טוב, אנחנו דנים פה כל הזמן, תקציב חד שנתי, דו שנתי, אתה יודע כבר, אני, באמת, זה מעייף, הצופים מתעייפים מהדיון הזה, או שתגיעו להחלטה, או שנפרק את הממשלה הזאת, אני לא יודעת אם, אגב, אני לא יודעת מה הבוחרים שלכם מעדיפים, מה אתה שומע? מה מעדיפים הבוחרים? אף אזרח במדינת ישראל לא רוצה בחירות. אני לא יודעת אם אף, אני שמעתי על כאלה שרוצים. אני לא שמעתי בן אדם שאומר לי, כן, בוא נלך לבחירות. בוא לפייסבוק שלי ולטוויטר שלי ותראה כמה אנשים כותבים שהם רוצים כבר בחירות. תראי, כשרואים איזשהו, את ההתנהלות הפוליטית, אז כמו שאמרתי, זה קשה, זה מעצבן, ואתה מגיע לרגע שאתה אומר, אתה יודע מה, אולי באמת עדיף בחירות, אבל אם רגע נהיה אחראים ונתעשת, לא, זה לא מה שהמדינה צריכה, האזרחים לא צריכים עכשיו מערכת בחירות רביעית תוך שנתיים, וכמו שאמרתי, בתקופה כה מורכבת, קורונה, בעיות בריאותיות, בעיות כלכליות מאוד מאוד קשות, שאנחנו עובדים שעות רבות ועדת הכספים כדי לעזור לתושבים, זה פשוט לא הזמן לבחירות, אני מקווה שלא נגיע לשם. טוב, יש חדשות על הצעת החוק של הפרוד? היא תגיע, ואנחנו נקדם. אני רוצה עדכון ראשון. אני מתחייב שאת תקבלי עדכון ראשון. צריך 45 ימים, אני חושב שאנחנו אותו שם, ונקדם את זה. הפעם אני לא חושב שליאור ועדת שרים לחקיקה תהיה התנגדות. תעדכן אותי אם יש. נושא של הפריפריה אתה מקדם כל הזמן, יש גם בגזרה הזאת משהו חדש? כן, יש את הנושא של הטבות המס. התחלתי לעיין ביישובים, בצורת החלוקה. יש שם רשויות שאני די מתפלא איך הם יישובים שלא נמצאים שם. מנגד יש יישובים שאני
גם מתפלא איך הם כן נמצאים שם, איך הם נמצאים שם. אני לומד את זה, ואני... מה זאת אומרת? בוא תן לי פה... יישובים חלשים, גם מבחינת למ"ס, כמו קריית גת, כמו מגדל העמק, נוף הגליל לא נמצאים שם, ויש קיבוצים. מה, קיבוצים, קיבוצים. כן, קיבוצים שהמועצה שלהם מוגדרת כחזקה, גם בסוציו-אקונומי. יש איזושהי נוסחה... הצליחו להגיע להטבות המס ולקבל את ההטבות המס. יש איזושהי נוסחה שכנראה שצריך לשנות אותה, בשביל שאותם אנשים עם המשכורת הממוצעת היא נמוכה יותר בערים מרוחקות וגם במדד הפריפריאליות, גם למס, והם לא נמצאות שם, ויש מקומות שאני חושב שהם היישובים הרבה יותר חזקים שהם כן נמצאים שם בגלל יותר הקרבה לגבול, אבל לא ספק צריך פה שינוי, ואני נכנס לזה. טוב, נמשיך לעקוב גם בעניין הזה. חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד, תודה. תודה לך. חברים, אנחנו נצא להפסקת פרסומות, מיד לאחר מכן נראה ככה את הדיון הרציני שהיה בין ראש הממשלה נתניהו לבין יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד היום במליאה. זה קצת ארוך, נתנו לזה זמן כי זה דיון סופר חשוב. חוזרים אחרי הפרסומות.